שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על מצווה שכוללת את כל התורה כולה. כן. המצווה הזאת נקראת בל תשחית. כי תחשבו על זה, כדי לא להשחית את הגוף שלכם, המצווה הזאת מכריחה אתכם לאכול. כדי לא להשחית את הזרע שלכם, המצווה הזאת מחבבת אתכם פרו ורבו. כדי לא להשחית, אתה מצווה לעשות דברים. ומצד שני, כל עבירה שאתה יכול לעלות על הדעת, עבירה אמיתית, יש בה איזה אופן של השחתה. או השחתה של המידות, או השחתה של ההרגשה שלנו, של החוויה של השלווה שלנו. למשל, בן אדם בא, נותן מכה לחבר שלו, או גונב ממנו. הוא משחית לו את החוויה שלו, השלווה שהייתה לו. פתאום הוא מרגיש עוגמת נפש, פתאום הוא מרגיש כאב. החוויה שלו משתנה. הוא משחית לו אותה, הופך לו אותה ללא נעימה. או למשל, הרג, רצח של חיות, בשר, ביצים, כל הדברים האלו. מניעה של חיים. זה השחתה. אתה לוקח דבר שאמור לחיות, ואתה משחית אותו, הופך אותו לגופה מתה, לחביתה או למה שזה לא יהיה. אני יודע שהנקודה הזאת נותנת לנו נקודת מבט חדשה על הדברים. מי שהגיע מבית דתי, יכול להגיד, מה, אין לי עבירה לאכול חביתה. פתאום עכשיו אתה אומר לי, לאכול חביתה זה עבירה? מה, אני משחית את הביצה במקום שהיא תהיה אפרוח? אז אני יודע שזה נקודת מבט חדשה. אני לומד את רצון הבורא מתבוננות בחוקי הטבע, ולא מתבוננות בכתובים, כבר מזמן יצאתי מהכתובים. ואתם יכולים לעשות את החישובים שלכם, האם נראה לכם שה... חוקי טבע הם סתם, הבורא סתם קבע את חוקי הטבע, או שיש להם סיבה. ואם יש סיבה לחוקי הטבע, בואו לא נתעלם מהם. אבל מה עומד מאחורי הדברים? למה יש כל כך הרבה חוקים? למה הבורא קבע כל כך הרבה חוקים נגד השחתה? אתה משחית עץ, שורף אותו, גז מחניק, חום, כוויות, כאבים, ואפילו מוות? למה הוא קבע כל כך הרבה חוקים נגד השחתה? כימיקלים, תופעות לוואי, נזק סביבתי? למה? למה הוא קבע כל כך הרבה חוקים נגד השחתה? כי מסתבר שרצון הבורא, אותם חוקים, חוקי טבע, שהם רצון הבורא, חוק, צריך להימשך לכדור הארץ. החוק הזה מתקיים בחומר. אני חומרי, ועכשיו שחזרתי לארץ, קיימתי את החוק. זאת אומרת, אם לא היו בריאות, כולם היו מושחתים, לא היה ביטוי לחוקים. אני יכול לדבר, צריך לדבר. זה חוק, צריך לדבר. לא סתם לדבר, צריך לדבר דברים מועילים, כן? אם אני הייתי מת עכשיו, לא הייתי יכול לדבר. לא הייתי יכול לקיים את החוק הזה. אז זה הסיבה שהוא לא רוצה שיהיה השחתה. כי אם אתה משחית... אותו דבר מושחת, לא מקיים את החוקים, לא מביא לידי ביטוי את רצון הבורא.